שלום, שמי איליה בורדה ואני תושב כפר אלדת. אני מכיר את יאיר וולף כמעט 10 שנים, ובשעשר שנים האלה הצלחנו ביחד לפתח את היישוב מ-20 משפחות של אז לכמעט 70 משפחות היום. עכשיו היישוב נמצא בתנופת הבנייה, ואנחנו קולטים כל הזמן משפחות חדשות. אני חושב שיכולותיו של יאיר וולף הוכיחו את עצמם, ואנחנו חייבים לתת לו הזדמנות להמשיך. אני בוחר ביאיר וולף.